יפה. יהודה, אתה אדם מאוד מיוחד. עברת במסע חייך הרבה דברים, גם בילדות במרוקו וגם בדרך העלייה לארץ. ואתה מגיע למועדון כאן ביישוב ונמצא בין חברים ומספר את סיפור חייך. ואני מאחלת לך עוד שנים רבות בבריאות, באושר, מוקף ככה בחברים מהמועדון והמשפחה. זכיתי לשמוע את הסיפור המיוחד שלך. תודה. אולי תשמעו בית אחד מהשיר שהופעתי פה ביישוב. נשמח מאוד. שקט, שקט, בני נחרישתה, כאן צומחים קברים, השונאים אותם נטעו פה מהעברים, אל פוניו דרכים יובילו, דרך אין לחזור, בלי שוב הלך לו אבא ואימו האור. שקט בני לי מטמוני לי, אל נבכה בכאב, כי בין כה וכה בחיינו לא יבין אויב. גם הים גבולות בחוף לו, גם הקלס יגבסוף לו, ענותנו זאת, היא בלי גבולות, היא בלי גבולות. יהודה, אתה מהמם. תודה ששיתפת אותי בסיפור שלך, ואתה שר